אם עכשיו מגיע ילד שהוא חווה איזשהו משהו, נניח בעקבות המלחמה, אז כמו שאמרתי, מבחינה מחקרית, עצם זה שעכשיו הוא יושב עם הכלב, הוא מקבל משהו כאן ועכשיו. הוא נרגע. באופן רגעי, הוא נרגע כרגע. ולכן אני חושב שזה תחום שהוא פורץ דרך. ברוכים הבאים לכלבנות טיפולית מהשטח. לי קוראים חיים. ולי קוראים שרי. נעים מאוד שרי, מה שלומך? אני מאוד מתרגשת. פוסטקאסט ראשון שלנו, ביחד. מה איתך? אז אני סופר מתרגש. אני אגיד שאנחנו כבר מכירים, כבר יחסית הרבה זמן. וככה לפני שנציג את עצמנו, נצלול לפרק, בואי ככה, בא לי להגיד ככה, למה החלטנו בכלל לשבת פה ולהקליט פודקאסט ראשון, כמו שאמרת. אז קודם כל בא לי להגיד כלבנות טיפולית זה תחום שהוא מאוד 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 מתפוצץ עכשיו בחוץ. ומהשיחות שלנו, היה לנו הרבה שיחות ביחד, מהשיחות שלנו שמתי לב שזה משהו שצריך להנגיש אותו. אם זה לסטודנטים שאנחנו מלמדים, אם זה לאנשים שרוצים ללמוד את המקצוע, או אנשים שסקרנים לגבי המקצוע, אם זה להורים שהחליטו עכשיו להביא כלב הביתה, שהוא יהיה כלב טיפולי. או להורים שרוצים שהילדים שלהם, לקחת את הילדים שלהם לטיפול כזה, ולא כל כך מבינים מה זה הטיפול הזה. בדיוק. מנהלי בתי ספר שרוצים להכניס כלבנות טיפולית. בעצם כל מי שהעולם הזה מעניין אותו, הוא סקרן לגביו, סטודנט אפילו שיוצא עכשיו לדרך, אז יהיה לו את הכלים. זאת אומרת, בחלק בפרקי המשך שלנו, אנחנו נדבר על פרקטיקות, נדבר על תיאורי מקרה, ובעצם הרעיון בפודקאסט הזה הוא גם להנגיש את המקצוע הזה יותר החוצה, להפיץ את הבשורה הזאת, את הדבר הגדול הזה יותר החוצה, וגם לתת כלים, פרקטיקות, להורים שיש להם כלב בבית, לסטודנטים עכשיו שסיימו ורוצים ללמוד, מטפלים שמעניין אותם עכשיו להכשיר את הסל כלים שלהם, ואנחנו כאן. ולפני שנתחיל, כן. בוא נכיר אותך קצת יותר לעומק, חיים. אז איך אתה בכלל להתחבר למקצוע הזה? אז אני אציג רגע את עצמי. קודם כל קוראים לי חיים, בן 31, אני נשוי, פלוס ילד קטנצ'יק, חמוד, בן חודש. ואני גדלתי בבית חרדי. לא היה לי חשיפה לכלבים. אבל הכלבי רחוב שפגשתי, מאוד התחברתי אליהם. בתור ילד שהגיע משפחה ברוכת ילדים, מה שנקרא, מצאתי את עצמי מאוד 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 בודד. אני לא אכנס יותר מדי עכשיו להיסטוריה שלי ולכל הסיפור שלי. זה עוד פרק בפני עצמו שאולי נעשה יום אחד. אבל מצאתי לנכון שהמפגשים שלי עם הכלבים ברחוב בעצם מאוד מאוד חיברו אותי לעצמי, לתחושת שייכות, נתנו לי איזשהו ביטחון, ובעיקר הפיגו לי את הבדידות. אני אספר על מקרה אחד, המפגש הראשון שלי עם כלב, בעצם בתור ילד בן 11 פגשתי כלבה עם רגל שבורה, פשוט הצלתי אותם איזושהי חבורת ילדים, וההורים שלי לא רצו להכניס אותה הביתה. וכמו שאמרתי, הייתי ילד מאוד ביישן, שקט, מופנם, וישנתי איתה במגלשה, בגן שעשועים. ובאותו לילה שישנתי, אז היו כל מיני תחושות. היה קודם כל פחד, אני לא בבית עכשיו, אז זה היה מאוד מפחיד. אבל אחת התחושות שאני הכי זוכר זה שייכות. וזה, פתאום אני לא לבד. פתאום יש איזשהו משהו מאוד מאוד חזק בכלב, איזושהי עוצמה שהוא מזהה, החושים שלו מאוד חדים. ובעצם כבר מהמפגש הראשון הזה, נרשם לי איזשהו משהו ככה בתוכי עמוק. חוויה עמוקה מאוד בתוכי, שאני רוצה ללכת על
אני רוצה שיהיו כלבים סביבי בחיים. וכשגדלתי, והיו לי עוד מפגשי כלבים, הגעתי לשירות ביחידת עוקץ, גם שם עברתי מפגשים עם כלבים, וכשהשתחררתי, פגשתי קצת מורכבויות שלי עם עצמי בחיים האישיים שלי, ושמתי לב שהכלבה שלי, ג'וק, כל פעם שאני חווה איזשהו, אם עכשיו אני פתאום כועס, שמתי לב שיש תגובה באופן ישיר על הכלבה גם. וראיתי שכשאני משנה תגובה אצלי, כשאני רגע שם את הפוקוס עליי, אז משהו שם קורה, משהו משתנה גם אצלה. וזה סוג של מראה. מעבר לזה שרק המגע איתה, ורק הנוכחות, רגע להיות שנייה עם הכלב, זה מאוד ריפה, מאוד הרגיע אותי עדיין, עד היום. ובאחד המסעות שלי לדרום אמריקה, טיילתי לבד כמה חודשים בדרום אמריקה, והבנתי שכשאני חוזר לארץ, אני רוצה לשלב את הכוח הזה, את הכלב ואת הטיפול ביחד, ובעצם נרשמתי ללימודי כלבנות טיפולית עם התמחות בהכשרת כלבי שירות, כלבי עזר לבעלי מוגבלויות פיזית, ובעצם היום אני עובד עם מגוון אוכלוסיות, שיתוק מוחין, אוטיזם, ילדים, ובעצם זה מה שאני עושה היום, וגם אני אספר שאנחנו ביחד גם מדריכים ומעבירים את המקצוע הזה לסטודנטים ולעוד אנשים, ויאללה, בואי נכיר אותך, שרי. אז אני שרי, ואני הגעתי למקצוע הזה אחרי לפני בערך 10 שנים החלטתי לעשות הסבת מקצוע. הייתי רואת חשבון, והחלטתי שזה לא המקצוע שאני רוצה להיות כשאני אהיה גדולה. ואז חשבתי, מה עניין אותי כשהייתי קטנה? מה הפשן שלי? איפה הפשן שלי? איפה התשוקה, שזה מה שמאוד היה חסר לי בעבודה הקודמת. ואז נזכרתי בכלבים, שהכלבים ליוו אותי בעצם בכל החיים. גדלתי תמיד, גם בתור ילדה, תמיד היה לנו כלבים בבית, ידעתי מה זה. הם תמכו בי לאורך כל הדרך. הם היו איתי כשהייתי ילדה, נערה, בתיכון, אחרי צבא, תמיד הם היו שם בשבילי. ואני אספר שהיה לי גם כלב שנפטר, שאחריו בעצם, אחרי שהוא נפטר, לא רציתי שום קשר לכלבים. וממש לא נגעתי בהם, לא התקרבתי אליהם, לא רציתי יותר. החוויה הייתה כל כך קשה, שפשוט שכחתי מהם. והמשכתי את חיי וראיית חשבון, ואחרי זה החלטתי שזהו, די, זה לא זה. ואז נזכרתי בזה, באמת שחברה סיפרה לי שהיא הלכה לווטרינר, והוא אמר לה, הכלב שלך צריך פסיכולוג. ואז אמרתי, יואו, ממש בא לי להיות פסיכולוגית לכלבים, זה נראה לי, מה זה? זה נראה לי מדהים. אבל גלגלתי בגוגל וגיליתי שאין דבר כזה, אבל כן יש כלבנות טיפולית. ורק משם בכלל גיליתי שיש את המקצוע הזה, שזה קיים. היה לך כלב בזמן הזה? היה להורים שלי כלב, אני חייתי בבית עם בעלי והילדים, אני נשואה, יש לי 3 ילדים, ואז התחלתי ללמוד עם הכלבה של ההורים שלי, שהייתה מאוד צעירה, הם הביאו אותה רק, והתחלתי את כל התהליך איתה בעצם. וזה היה מדהים, ואני כל כך שמחה על הרגע ועל הצעד הזה שעשיתי. והיום אני עובדת ככלבן טיפולית זה מה שאני עושה בעצם, כמו שאמרת, מכשירה סטודנטים, ועובדת עם מגוון של אוכלוסיות, עם הכלבים שלי מהבית, שזה תכף נדגיש מה זה בכלל כלבנות טיפולית. את עובדת גם בעצם בתוכנית גפן של משרד החינוך. נכון, יש לי כמה תוכניות בגפן, במשרד שזה החינוך. אולי יום אחד נעשה פרק רק על זה. רק על גפן, כן. מגיע לו את 45 דקות. כן. ויש לי תוכניות בגפן, יש לי גם מדריכים שעובדים תחתיי, ובעצם מעבירים את האני מאמין שלי עם הכלבים שלהם, בכל מיני הוסטלים ועמותות, גיל שלישי, בתי אבות, תפקודים נמוכים, וגם הילדים הרגילים, הנוירוטיפיקליים. מדהים. שהם גם צריכים, כולם צריכים את זה, אני חושבת, חיים, לא? לגמרי, אז אני שומע הרבה, שהרבה אנשים עושים הסבת מקצוע. מראיית חשבון, מהייטק, מעריכת דין,
או משלבים את זה. נכון. זה לא מפחיד? כאילו, זה המוכר, הרי את חשבון זה המוכר, ואז נכון. פתאום עכשיו, ללכת לעולם של כלבים, זה לא מפחיד בהתחלה? זה מאוד מפחיד, ממש. הדבר הראשון שחשבתי עליו זה כלכלי, איך אני עושה את זה, איך אני פתאום הופכת להיות ממישהי שמקבלת משכורת לעצמאית, שכאן נדגיש שזה מקצוע מאוד קשה. אם אתה לא דוחף את עצמך ולא משווק את עצמך, העבודות לא ייפלו עליך מהשמיים, ממש צריך לעבוד בזה. כמו כל מקצוע נראה לי שמישהו שהוא עצמאי צריך לעשות, אז שווה את זה, לא? אני אשאל אותך שאלה, לפני שאנחנו ככה נכנסים למה זה כלבנות טיפולית, כשאת יוצאת בבוקר לעבוד, את מרגישה שאת יוצאת לעבוד? לא, אני לא מרגישה שזאת עבודה. אני ממש נהנית. אני הולכת לעבור איזושהי חוויה. לפעמים זה קשה, לפעמים זה קל, אבל אני אגיד לך, היה לי חלום, כשהתחלתי בכלל, עוד שרק שילמתי על הלימודים, היה לי חלום שאני אשב באוטו, ובמראה של האוטו, אני אראה את הכלבים. בדרך לעבודה. בדרך לעבודה. מדהים. ואני אומרת לך שכל יום שאני נכנסת לאוטו, ואני רואה את הכלבים יושבים איתי מאחורה, פשוט מעלה בי חיוך, הלב שלי מתרחב, ואני יודעת שאני במקום הנכון, זה ממש ההרגשה הזאת, שאתה נמצא במקום. וואו, ממש. זכינו. וואי, ממש זכינו. ואני באמת, בשביל זה אנחנו פה, בשביל להנגיש את זה לכולם. שכחנו משהו אחד. מה? מי הכלבים שלנו? הכי חשוב נראה לי. אז תתחיל אתה. יאללה, אז אני בעצם עובד, השותפות שלי לעבודה, יש לי לברדורית שוקולד מהממת, קוראים לה וידה, היא בת 4, והכלבה המבוגרת שלי היא בת 11, קוראים לה ג'וק, ובהמשך כנראה יהיה עוד. אולי נביא אותם גם לפה קצת. וואי, אני בטוחה. אני עובדת עם, יש לי להקה של כלבים בעצם, 2 כלבות שחיות איתי בבית, בורדר קולי, אמא ובת, אחת קוראים טוי, היא כמעט בת 8, וג'יי הקטנה, שהיא עוד מעט תחגוג 4. חוץ מזה, יש לי להקה של כלבים שלא חיים איתי, אבל חיים עם הסביבה הקרובה שלי. בעצם יש לי גולדנית, מתוקה שקוראים לה סקאי, ועוד מעורבת, שאיתה התחלתי לונה, אבל שהיא כבר יצאה לפנסיה, אז אני מביאה אותה רק למקרים מיוחדים. ויש לי אפילו צ'יוואווה, שאני עובדת איתה. ואני יכולה להגיד לך שזה מדהים. כל כלב מביא איתו משהו אחר, אני חושבת. לגמרי, לגמרי, וזה גם נושא שאנחנו נדבר עליו פה בהמשך. בהחלט. איזה כלב? למה דווקא הכלב הזה? עם כל הכלבים מתאימים להיות? חסרונות, לגמרי, לגמרי. אז בואי נצלול ככה למה זה כלבנות טיפולית. מה זה כלבנות טיפולית? אז אני שומע את השאלה הזאת הרבה. ואני חושב שאין דרך אחת להסביר מה זה כלבנות טיפולית. זה לא שחור לבן, זה עולם. אבל כן מאוד מאוד קל להסתכל על זה רגע בצורה הזאת. בסוף יש לנו משולש. יש לנו את הכלב, יש לנו את המטפל, ויש לנו את המטופל. אחד הדברים שאני מאוד אוהב בכלבנות טיפולית, ואני חושב שיש לנו שם איזושהי פריבילגיה, זה שבעצם יש לנו את הכלב. הכלב הוא יכול להיות, זה שאני מגיע עכשיו למפגש, אפילו מפגש ראשון, סטודנט שיוצא לשטח, מפגש ראשון, הוא נכנס עם הכלב, יש שם כבר איזושהי שבירת קרח. ילדים עכשיו שנמצאים באיזשהו מתח, יש כבר איזשהו משהו ששובר את הקרח רגע, ובעצם מתווך שנייה בינינו. אחד הדברים החזקים שאני חושב שיש בכלבנות טיפולית, במשולש הזה, זה בעצם היכולת של הכלב להיות משאב השלכתי בעצם. בעצם השלכה, בוא ניתן דוגמה, אוקיי? אם ילד עכשיו נכנס למפגש, והוא, נניח שהוא מפחד, יהיה לו מאוד קל להגיד, הכלב מפחד, ולא אני מפחד. אז בעצם אנחנו משתמשים הרבה בכלב כמשאב השלכתי, וגם אנחנו, מהמקום שלנו, יכולים להשתמש בו כהשלכה. כך לדוגמה, פעילות בתוך כיתה בבית ספר, כשהכיתה יוצאת קצת מאיזון, יש רעש, יש צעקות, יש גרירת כיסאות, אפשר ממש רגע לדבר על הכלב, מה הכלב מרגיש עכשיו.
בעצם הכלב הוא שותף, הוא עוזר לנו רגע להוציא אמפתיה. דרך הכלב אנחנו מייצרים הרבה שבירת קרח, וגם נדבר רגע על זה שבחינה מחקרית, עצם המגע בכלב, הוא מרגיע, הוא מחזק מערכת חיסונית, הוא מעלה את האוקסיטוצין, הוא מוריד את הקורטיזול, והוא ממש מאזן את הגוף. עצם השהייה בכלל ליד כלב, עוד לפני שאנחנו בכלל מתחילים לדבר על מה זה טיפול באמצעות כלבים, עצם הנוכחות, אז אתה אומר בעצם שיש לנו קודם כל כמה נקודות זכות, שאנחנו מגיעים איתם כבר מראש, שנותן לנו נקודות יותר טובות ממטפל, שאנחנו עומדים אחד מול השני בעצם. אני גם ידגיש את מה שאמרת, ויוסיף על זה שזה בעצם תהליך. ממש המשתתפים שלנו, המטופלים שלנו, עוברים תהליך עם הכלב. הכלב מגיע כל שבוע ופוגש אותם, וקוראים דברים. ודברים בקשר שביניהם לבין הכלב, דברים מתעצמים ממפגש למפגש. הילד מגלה על עצמו המון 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 דברים מול הכלב. כמו שאמרת, ההשלכה זה אחד הכלים הכי חזקים שיש לנו. יש לך עוד משהו שאתה רוצה להוסיף על כלבנות טיפולית? חוץ מזה שאמרת, אני אחזיר אותך רגע להתחלה, שאמרת שזה עולם מאוד רחב. כלבנות טיפולית יכולה להיות מפגש אחד על אחד, שאני מגיעה עם הכלב שלי. היא יכולה להיות כקבוצה בעצם, כמה משתתפים שנמצאים מולי. ובכל האוכלוסיות. כלומר, תפקודים שהם מאוד נמוכים, ותפקודים גבוהים, רגילים, אנשים מבוגרים, פוסט-טראומה. יש מישהו ששכחתי? כן, אז אני אגיד שיש הרבה סוגי אוכלוסיות, ואנחנו אפילו בפרקים הבאים אפילו ניגע לעומק. ניגע לעומק בכל סוג אוכלוסייה, איך כלב יכול לעזור לי עם אוטיזם, איך כלב יכול לעזור לי עכשיו עם נכויות פיזיות, עם תסמונות, ממש ככה נצלול לעומקים. אני רוצה לדבר איתך על משהו קודם. יאללה. אתה יודע, תמיד כשמגיעים סטודנטים ללמוד, אני תמיד רואה איזושהי פנטזיה אצלהם, שהם הגיעו להציל את העולם. אז בוא ספר לנו מה אתה חושב על זה קצת. פנטזיית ההצלה. כן. כן. אז יש הרבה פעמים, כמו שאמרת, אנחנו נתקלים בזה, שאנשים עם לב טוב, מאוד. ולב ענק, רוצים בעצם להגיע לתחום ולעשות ניסים. אני שומע הרבה, אני רוצה לעבוד עם פוסט-טראומה, ואם ילד עכשיו ייגש אליי עם איזושהי מצוקה, אני אציל אותו ואני אעזור לו. זה לא עובד ככה. אז קודם כל אני אגיד... אתה מנפץ את זה? אתה מנפץ? אנחנו מנפצים את זה עכשיו. איפה הפטיש? יאללה. אז קודם כל אני אגיד כלבנים טיפוליים, בהגדרה שלהם, הם לא מטפלים. נכון. זה משהו שחשוב רגע להגיד את זה. אלא אם כן עשיתם, למדתם, עשיתם תואר בטיפול, או למדתם לימודים כאלה ואחרים, שבעצם נותנים לכם את תעודת מטפל, ועשיתם השלמה לכלבנות טיפולית, אתם בעצם מטפלים. כלבנים טיפוליים הם כלבנים טיפוליים. וחשוב להגיד את זה, גם כשאנחנו מקבלים עכשיו מטופל, אנחנו אומרים שהטיפול הזה הוא טיפול תומך בעצם. בעצם הלימודים גם הם לימודים יחסית קצרים ביחס למטפלים. ובעצם מה שאנחנו פוגשים זה חבר'ה שבאים ואומרים, יאללה, נלמד שנה וקצת, כלבנות טיפולית, ונצא להציל את העולם. זה לא עובד ככה. חשוב לי להגיד שבסוף אנחנו ככלבנים טיפוליים, המקום שלנו הוא לא לתת יותר מדי, לייעץ, לתת פתרונות. המקום שלנו הוא לאפשר רגע איזשהו מרחב בטוח לילד, אולי למצוא יחד פתרונות, אולי למצוא יחד כל מיני יכולות שיש בילד, זאת אומרת לייצר איזשהו מרחב חקירה ביחד. מרחב בטוח, קודם כל. מרחב בטוח לגמרי, ורגע גם, אם אנחנו מדברים עכשיו רגע על בתי ספר, אז משהו רגע עם הכלב גם, זה שנייה להוציא אותו מהדבר הכל כך מערכתי הזה, שזה בית ספר, כיתה, 4 קירות,
שנייה, רגע, אנחנו מביאים עוד איזשהו צבע לתוך הדבר הזה. אני אחזק אותך רגע על הבתי ספר דווקא. כשאנחנו מגיעים לשם, אחת המטרות בעצם זה באמת, הילדים האלה נמצאים, עושים את אותו דבר כל הזמן, ואומרים להם את אותם דברים כל הזמן. בדרך כלל זה לא, ותפסיק, ועזוב, נורא שלילי. ואנחנו כאן מגיעים ונכנסים למקום אחר. מקום שבו אנחנו מחפשים מה כן, ומה כן מותר, ומחפשים את היכולות של כל אחד, ואת הכוחות שיש לכל אחד. וזה נורא קל למצוא אותם עם הכלב, נכון? לגמרי, לגמרי. אז בא לי עוד קצת להרחיב ולהגיד שאנחנו עובדים כאן הרבה מתוך הוויה. אנחנו פחות צוללים לתוך העבר, או לתוך הטראומה, או לתוך הקושי של הילד. אנחנו כן יכולים מדי פעם להציף, וכן מדי פעם לעשות הקבלה למה שאנחנו עושים. אנחנו עובדים הרבה מתוך הוויה, וניתן רגע דוגמה קלאסית, אוקיי? ילד עם חוסר ביטחון. אז דרך הכלב אנחנו יכולים ללמד אותו, רגע, שפת גוף כלבית, מה הכלב עכשיו אומר לנו, ואנחנו יכולים רגע ללמד אותו איך לייצר פקודות, אוקיי? איך לייצר סמכות, איך לבנות אסרטיביות מול הכלב. ודרך החוויה הזאת והחזרתיות הזאת, בעצם הילד ממש יכול להביא את זה לידי ביטוי וליישם את זה גם בחיים האמיתיים, זאת אומרת גם בחוץ. כן, לפעמים אנחנו גם יכולים לעשות את ההגבלה, אנחנו לא חייבים לגעת ישירות בנקודה, אנחנו בעצם יכולים לעשות עבודה מקיפה מסביב. אז אנחנו בעצם מלמדים את הילד כל מיני טכניקות של עבודה מול הכלב, והוא בעצם הולך איתם ועושה אותם בחוץ, כמו שאתה אומר. כן. לומד לעשות אותם בחוץ ומגלה שהן מטיבות איתו, כן. בעצם. אם זה ילד עכשיו עם התפרצות, נגיד, אז מה קורה עכשיו כשאתה מתפרץ פתאום מול הכלב? מה קורה לכלב? מה נעים לכלב? זאת אומרת, ילדים הרבה פעמים יש להם איזשהו אנטי כבר לשמוע, תפסיקו להגיד לי מה לעשות. יש משהו מאוד מאוד חזק בכלב, שזה נכון גם להורים שמחזיקים כלב. יש משהו מאוד חזק בכלב, שכשילד מלמד, בכללי אנחנו כבני אדם, כשאנחנו מלמדים, אנחנו לומדים. לומדים הכי טוב. וכשאני מלמד את הכלב, אני בעצם לומד ממש דרך חוויה. אתה יודע, חיים, זה מזכיר לי, שדווקא ילדים שיש להם קושי, כמו שאמרת, ביטחון, לא מדברים הרבה. נורא שקטים, מופנמים, ואז הם מגיעים לחוויה עם הכלב, מגיעים לכלבנות הטיפולית. ואיזה מדהים זה, שהוא יכול לעשות המון המון דברים, גם בלי היכולת הזאת, בלי יכולת לדבר. יש מישהו ששומע אותו, יש מישהו שמקשיב לו, יש מישהו שעושה מה שהוא אומר לו. וכאן זה כבר מעצים את אותו ילד או ילדה, או מי שלא נמצא מולנו. אז גם בשביל זה יש לי דוגמה קלאסית. לי יוצא להתקל הרבה באילמות סלקטיבית. אילמות סלקטיבית בעצם, הילד, האילמות בוחרת בעצם באופן סלקטיבי, עם מי לדבר ועם מי לא. זאת אומרת, אם זה ילד שנפגע עם מבוגר, אז בדרך כלל זה מול מבוגרים, הילד פשוט, הגוף שלו מתכווץ והוא לא יכול לדבר. אז עם הכלב קורה שם איזשהו קסם. כי מול הכלב פחות יש את הדבר הזה. אז פתאום אנחנו יכולים לראות מילה קטנה שיוצאת לכלב, ודרך הכלב אפשר גם להכניס אותי כמדריך, כמטפל לתוך הדבר הזה, וממש הכלב יוצר מעין גשר כזה, שהעולם לא כזה מפחיד. ובעצם הכלב שהוא לא ורבלי, שהוא לא מדבר, אפשר לפגוש את זה גם אצל אוטיזם, בתפקודים שקשה להם, שהם לא מדברים. אפשר לראות ממש איך נוצר שם איזשהו קשר שהוא לא מילולי, וזה מדהים. זה קסם, זה פשוט קסם. ממש קסם. קסם על 4, עם פרווה, תמיד אני קוראת לזה. אבל אני מדגישה, שכמו שאמרת בהתחלה, אנחנו לא קוסמים. וכלבנות טיפולית היא תהליך. תהליך שהמשתתפים עוברים איתנו ועם הכלבים, שמגיעים אליהם כל שבוע ופוגשים אותם. אני גם רוצה להגיד שאנחנו ככלבנים טיפוליים לומדים להציב מטרות. זה מאוד חשוב. לפני שאנחנו מתחילים איזושהי עבודה כלשהי, אנחנו מציבים מטרות. ודרך הכלב, דרך תרגילים עם הכלבים, משחקים עם הכלבים, חוויה עם הכלב, אנחנו צריכים להגיע למטרות האלה. אולי יש לך איזו דוגמה ככה למטרה שהצלחת להגיע עם הכלבות שלך? בטח, יש לי מלא. יאללה.
אני עובד גם עם אוטיזם, ואחד הילדים שנכנסתי לעבודה בבית ספר הזה, אחד הילדים לא הצליח ליצור קשר עם אף אחד, הצוות לא כל כך הבין אותו, זה ילד שחי בהוסטל והוא מגיע לבית ספר, הוא לא ורבלי, הוא לא מדבר, ופשוט כל היום ישב וקרא ואכל ניירות, זה מה שהוא היה עושה כל היום בבית ספר, אף אחד לא הצליח לגשת אליו. אפילו אני לא, אבל וידה הצליחה. וידה הצליחה, וידה פשוט ישבה שם. והוא פשוט האכיל אותה. זה התחיל בזה שהוא האכיל אותה, בהתחלה ליטף אותה, לאט לאט האכיל אותה, הוא בהתחלה חשש קצת. והיום כשאני נכנס לבית ספר, הוא פשוט רץ אליה. הוא רץ אליה, הוא יוצר איתה קשר, הוא לוקח אותה לטיול, וזה מדהים שהכלבה עשתה ממש מודלינג לצוות. ממש, הצוות הסתכל עליה וראה, אוקיי, יש פה עם מי לתקשר, יש פה עם מי לדבר, ופתאום גם הם הצליחו לפתוח אותו לעוד עולם, והבינו שהוא מבין הכל כמעט. וואו. כל מה שצריך זה לתקשר ולדבר איתו. אז זה מדהים. זה ממש מדהים. אני אקח אותך לסיפור אחר. דווקא, אני אוהבת את הילדים הנוירוטיפיקליים, דיברנו על זה בהתחלה. כשאני הגעתי לאחד הבתי ספר שאני עובדת בהם, אז באמת היה שם ילד שפשוט לא רוצה להגיע לבית ספר. מגיע בכוח, לא משתף פעולה עם המורים. אם הוא יכול להישאר בבית, הוא נשאר בבית כמובן. וכשהוא התחיל להגיע לכלבנות הטיפולית, הוא לא עשה הרבה שם, כי הוא לא אהב את החבר'ה, זה קבוצתי. כמו שאמרנו שיש כל מיני, זה היה קבוצתי. הוא לא עבד עם הקבוצה, הוא לא השתתף, אבל משהו בנוכחות של הכלבים שם, עשתה את הקסם שלה, כמו שאמרת מקודם. והילד הגיע בכיף לבית הספר, בכל יום שלישי שהגעתי, והיה מחכה לי, היה מגיע אפילו לפניי, מחכה לי בשער כדי לפגוש את הכלבים לפני שעוד הייתי מגיעה, והיה מלטף אותם כשהיינו נכנסים לבית הספר, היה מחכה למפגש שלו. גם כשהוא היה חולה, הוא היה מגיע לשעה של הכלבנות הטיפולית, והיה חוזר הביתה, היה מבקש מההורים שלו כמובן, שיקחו אותו רק לשעה הזאת כדי לא לפספס אותה. ואיזה מדהים זה לגרום לילד לשמוח להגיע למקום שהוא חייב בעצם. אין לו דרך לא לעשות בית ספר. אז זה היה ממש, זה כאילו, זה משהו קטן, אבל זה פשוט קסם, פשוט קסם. מדהים, מדהים. כן, אני שומע את זה הרבה, אני מקבל הרבה פידבק מילדים שהגעתי דווקא היום, כי היום יש את המפגש עם הכלבים. נכון. משהו קורה שם. אני יודע על עצמי שאני עדיין בחקירה בתוך העולם הזה. וואו. ו... אני יכולה להגיד שאני כל יום לומדת משהו חדש. לגמרי, לגמרי. אסור להפסיק ללמוד. נכון. זה אחד הטיפים לסטודנטים דווקא, אם שומעים אותנו. זה ברגע שאתם מסיימים את הלימודים, סיימתם חלק, סיימתם את הפרק הראשון בעולם הזה. ועכשיו לכו תמצאו את הפרק השני שאתם רוצים להתמקצע בו, שיהיה לכם יותר מעניין, שיהיה לכם עוד כלים, לא להפסיק ללמוד לעולם. כן, אני גם אגיד שהרבה למידה היא מהשטח, ולפעמים שאנחנו מגיעים עם איזשהו מערך בנוי, ועם אני עכשיו יודע מה אני עושה, אנחנו לא תמיד פנויים ללמידה. זאת אומרת, זה מעולה וזה אחלה, אבל אחד הדברים שאני עושה לפעמים, אני הולך 2 צעדים אחורה מהקבוצה, ומסתכל רגע מה קורה עכשיו בדינמיקה. וואו. ואני לומד הרבה. אני רוצה רגע לחזור לפנטזיה של ההצלה, כי את הפנטזיית ההצלה הזאת אנחנו פוגשים גם אצל משפחות. אני פוגש אותה הרבה אצל משפחות, אצל הורים שמביאים כלב הביתה עכשיו, כי הילד שלהם יש לו איזשהם צרכים מיוחדים, ומבחינתם חושבים שהכלב יבוא עכשיו ויציל את המצב. ואחד הדברים שאני רואה שם שזה קורה בלי ליווי, זה בעצם בדיוק הדבר ההפוך קורה. יש הרבה תסכול, יש פתאום קקי, יש פתאום פיפי בבית, יש הרס בבית. לא מבינים את הצרכים של הכלב, הילד חווה תסכול מול הכלב, ואז מוסרים אותו, לפעמים זה נגמר בצורה הזאת, הילד חווה נטישה, ובעצם עשינו בדיוק את הדבר ההפוך. אני פוגש שזה הרבה, ואני חושב שחשוב להעלות את המודעות שם. אני אגיד שהמודעות היא לא רק להורים שרוצים להביא כלב לצרכים מיוחדים, לילדים עם צרכים מיוחדים, אלא גם הורים שמביאים כלב כי הילדים רוצים. אנחנו חושבים שזה הדבר שיעשה להם שקט בבית. נכון. וקורה בעצם הפוך, מה שאני רואה ואני חובה, זה שפשוט מה שקורה זה נוצרת עוד מטלה להורים.
או מטלות להורים. ולפעמים זה נגמר בנטישה, כמו שאתה אומר, ולפעמים זה פשוט תסכול מתמשך. כן, בעצם. אז בעצם נחבר את זה לכלבנות טיפולית, שרי, שזה בעצם, אם החלטתם להביא כלב הביתה, ואם זה מטרה טיפולית ואם זה לא מטרה טיפולית, נדבר רגע על המטרות הטיפוליות, יש כאלה שאומרים, אוקיי, אני לא רוצה עכשיו לשלוח את הילד שלי פעם בשבוע, אני רוצה שהכלב יהיה בתוך הבית, שזה מדהים, זה מדהים בעיניי, אבל תעשו את זה בצורה נכונה, קחו לכם איש מקצוע, שילווה אתכם בבחירה של הכלב, ובתהליך עצמו של הכלב. התהליך עצמו של האילוף של הכלב הוא טיפולי לכל דבר. אם מנגישים את זה בצורה נכונה. והטיפ שאני יכול לתת פה, זה קחו מאלף שהוא גם כלבן טיפולי. חד משמעי. שהוא יודע לתווך את האילוף גם להורים וגם לילד. ובא לי להגיד גם נקודה על מה שאמרת, שהורים לפעמים מביאים כלב הביתה כדי לייצר איזושהי תעסוקה לילדים. כלב זה לא משחק, יש לו צרכים. ומישהו צריך לתווך את זה, ומישהו צריך לקחת אחריות, ואת האחריות האמיתית, רק האנשים מבוגרים יכולים לקחת. נכון. לא הילד. הילד יכול לעשות משימות מאוד מאוד קטנות, וזה יכול מאוד לפתח אותו, ברמת האחריות, ברמה האישית. זה בנושא הזה, חשוב מאוד. אני רוצה לקחת אותך לעוד שאלה. למה התחום הזה כל כך חשוב לנו עכשיו, להציף אותו? למה דווקא בחרנו לעשות את זה מסיבה מסוימת? אז כן, אז קודם כל אני אגיד שאנחנו מקליטים את הפרק הזה בתוך כדי מלחמה. נכון. אם תהיה פה הזקה, אז אנחנו נצטרך. צריך לעצור. כן. אז התחום הזה מאוד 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 חשוב, במיוחד כרגע במדינת ישראל. אחרי 7 לאוקטובר, בכלל, כל מה שילדים עוברים בתוך המסגרות של הלימודים, התחום הזה בעצם הוא פורץ דרך, הוא מאוד תומך, הוא מאוד עוזר לילדים, גם למבוגרים, ואני חושב שאחד הדברים שהתחום הזה עושה, זה בעצם היכולת שלי לקבל משהו בכאן ועכשיו. זאת אומרת, נכון, זה תהליך, אבל בסוף, אם עכשיו מגיע ילד שהוא חווה איזשהו משהו, נניח בעקבות המלחמה, אז כמו שאמרתי, מבחינה מחקרית, עצם זה שעכשיו הוא יושב עם הכלב, הוא מקבל משהו כאן ועכשיו. הוא נרגע. באופן רגעי, הוא נרגע כרגע. ולכן אני חושב שזה תחום שהוא פורץ דרך, וכדאי שיכירו אותו עוד, ושיצטרפו אלינו עוד. מחקרים באמת מראים שטיפול באמצעות כלבים, ממש נותן משהו אחר, מאשר לשבת בספה מול איש מקצוע, שאנחנו כמובן לא אומרים שזה במקום, אלא בנוסף. כמו שאמרת בהתחלה, זה תומך, טיפול תומך. אני יכולה להדגיש שאנחנו, כמו שדיברת על חרדות, כן. עובדים על חרדות. בדידות, שזה... הפגת בדידות. הפגת בדידות. אגב, הפגת בדידות זה גם בגיל השלישי, אפשר לראות שם, שגם לבתי אבות נכנסים כלבניים טיפוליים. וואי, ואתה לא יודע כמה חיוכים אני מקבלת, רק מעצם זה שנכנסתי עם הכלבים לשם. ולא עשיתי שום דבר. זה פשוט מדהים. באמת, הם ממש זקוקים גם למגע הזה. ממש, ממש. לא רק בדידות, אלא המגע, והמגע יכול לתת הכלב. אני חושב שעוד דבר שאנחנו צריכים להדגיש פה ככה, במה זה כלבנות טיפולית, למי שמתעניין בזה, מי שרוצה להיכנס למקצוע הזה, זה, כמו שאמרנו הרבה, זה לא קסם. בסוף גם מישהו כלבן טיפולי, הוא עובר תהליך של אילוף. זאת אומרת, הוא קודם כל מאלף. וחשוב להדגיש את זה, שבסוף יש פה עבודה יחסית אינטנסיבית עם הכלב. הכלב בסוף צריך לדעת להיות בתוך מרחבים ציבוריים, הוא צריך להיות סוציאלי, הנוהג של הכלב צריך לדעת לקרוא את הכלב, לקרוא את הסימנים הקטנים האלו. ואחד הדברים שאני רואה לנכון זה שככל שאנחנו יותר טובים, לפעמים עושים הפרדה בין אילוף לכלבנות טיפולית. זה בא ביחד. בעיניי זה בא ביחד, ואני חושב שככל שהכלבן, המטפל, הוא יותר מומחה בתקשורת כלבית, בהבנת הכלב, יהיה לו הרבה יותר קל עכשיו לנהל קבוצה או לנהל מפגש טיפולי כזה או אחר, בצורה הרבה יותר בטוחה ורגועה. אתה יודע לאן זה לוקח אותי עכשיו?
דווקא לאחריות שלנו ככלבנים טיפוליים, וגם לסטודנטים שצופים בנו, שומעים אותנו, לרווחת הכלב. הדבר הראשון שבעצם אני, בתור כלבן טיפולי, הולך איתו זה רווחת הכלב. אני לא יכול להגיע למקום שהכלב שלי נמצא באיזושהי חרדה, שלא נעים לו. מאוד מאוד חשוב, וזה אחד הדברים החשובים בלהיות מאלף כלבים, ללמוד את השפה של הכלבים. להבין מתי הכלב שלי נעים לו, מתי לא נעים לו. אז זה אחד הדברים הכי חשובים, קודם כל, לפני שאתה כלבן טיפולי. לגמרי, הכלב הוא לא רק לי, הוא לא רק לי עבודה בסוף, הוא שותף שלנו. לכל התהליך בכלל. לגמרי. ומכל שפת הגוף שלנו אנחנו לומדים כל כך הרבה דברים, גם אנחנו, גם המשתתפים שלנו, ולומדים על עצמם בעצם. דרך החוויות שהכלב חווה במהלך המפגש, הם לומדים על עצמם איך להתנהג, איך לדבר, מה לעשות, מה פחות לעשות. אני חושב ששאלת אותי למה דווקא כלבנות טיפולית, למה... אני חושב שאחד הדברים שחזקים בכלבנות טיפולית, זה שבעצם מה שקורה בעולם זה שאנחנו, ילדים, גם אנחנו, בורחים למסכים, אנחנו מאוד חיים, אנחנו לא חיים בהווה. אנחנו חיים מאוד בעתיד, בפחד, אם זה כלכלי, אם זה מלחמות, אנחנו חיים בעבר, בכל מיני חרדות וטראומות, ואני חושב שמה שקורה עם כלב, זה שהוא יודע לתת לנו נוכחות בכאן ועכשיו, במה שקורה עכשיו. הוא מאוד מחבר אותנו לטבע, לטבע שלנו גם. ועצם זה שהוא נכנס, אפשר לראות, פתאום כלב נכנס עכשיו למקום ציבורי, פתאום כל העיניים שם, פתאום יש חיוכים, פתאום אנחנו כאן. וזה משהו שמאוד חסר, וזה משהו שכלב יודע לתת, בצורה כל כך מהירה ונגישה. נכון, נכון. אז תגיד, חיים, בוא נדבר קצת, ככה בגלל שאנחנו במצב מלחמה, איזה טיפ היית נותן לאנשים שהולכים עם הכלבים שלהם, למקלטים, הציבוריים? כן, אז אני אגיד קודם כל שאנחנו גם לקראת סיום של הפרק. נכון. אז בעצם מה שאני רואה עכשיו, אני רואה הרבה שיש כאוס בתוך המקלטים. יש, אגב, גם הטיפ הזה נכון בכללי למרחבים ציבוריים שיש שם הרבה כלבים. בסוף מקלט זה לא גינת כלבים. ואני חושב שאפשר ממש לקחת את הכלב ולייעל לזה למטרות טיפוליות. צאו עם החטיפים הכי שווים שיש לכם בבית. רדו למקלט, תאכילו את הכלב, תנו לילדי השכונה להאכיל את הכלב. זה חוויה מעולה, גם לכלב, גם לילדים. כלב שיודע טריקים ופקודות, יאללה, בוא נעשה איתו קצת טריקים ופקודות. תשמרו על מרחב אישי מכלבים אחרים. בכלל, תסתכלו על הכלב. כלומר, אם הכלב לא רוצה במפגש עם אנשים אחרים או כלבים אחרים, אז הוא לא חייב. אפשר גם ממש לראות באופן ישיר איך הלחץ שלנו משפיע על הכלב. זאת אומרת, אם תנסו לתרגל רגע הנשימה כשהכלב לחוץ, אפשר לראות באופן ישיר איך זה משפיע על הכלב. נסו את זה. וזה גם עוד טיפ, כלומר, גם כשאתם הולכים למקלט וגם שהמצב מלחיץ, עדיין ללכת בצורה רגועה, לא לרוץ למקלט. ללכת בצורה רגועה, רצועה רפויה. אנחנו הולכים בכיף לטיול למקלט, לא רצים למקלט. עד כמה שאפשר. עד כמה שאפשר, כמובן. כל אחד והמקום שהוא נמצא בו. אבל זה מדהים, כל מה שאנחנו מרגישים, גם הכלב מרגיש. אפשר, כן, זה בדיוק מה שאנחנו עושים גם בכלבנות טיפולית. אם עכשיו יש לי ילד שפתאום מדבר בשקט, חלש, הכלב מגיב לזה. אז הכלב כנראה לא יגיב, יתעלם. זאת אומרת, יש פה איזשהו שיקוף. שיקוף זה כלי מאוד מאוד חזק שאנחנו עובדים דרכו. נכון. גם הכלב משקף לנו. אז חיים, אני לא מאמינה שזה עוד רגע מסתיים. זה טס, זה רץ. זה טס, כן. אז אני אגיד שבאמת כלבנות טיפולית עבורי זה לא עבודה. זה ממש כמו שליחות כזאת. שליחות טובה. שאנחנו לא מצילים את העולם, אנחנו באים לעשות טוב. להיות בכאן ועכשיו. וזכיתי לעבוד עם הכלבים שלי, ולהגיע למקצוע הזה. לגמרי, אני חושב שזכינו,
אני אגיד שהפרק הזה יתעסק קצת באופן מאוד כללי, במה זה כלבנות טיפולית, וקצת רגע שיכירו אותנו המאזינים, ואנחנו כן רוצים לקחת את הפודקאסט הזה למקום שבעצם... מקצועי. אנחנו רוצים לארח פה אנשים מהתחום, אנשים שהרבה שנים בתחום, אנחנו רוצים גם, זה הכוונות שלנו בגדול, אנחנו רוצים גם להביא אנשים מעולם הטיפול, שהוא לא בהכרח כלבנות, ולראות איך אפשר לקחת מעולם הטיפול, נגיד עבודה עם הגוף, איך אפשר לקחת ולמקבל את זה לתוך הכלבנות טיפולית. בקיצור, הולך להיות מעניין. מאוד. חכו לפרקים הבאים. אז תודה. תודה לך. תודה לך. תמיד כיף להיות איתך ביחד, ותמיד כיף גם לשמוע עוד קולות. אנחנו עובדים קצת לפעמים בצורה שונה, וגם את זה אנחנו נביא לכאן. נרחיב, בהחלט. כן, אז תודה שהאזנתם. תודה רבה. אתם יכולים לעקוב אחרינו. אתם יכולים לעקוב אחרינו, פייסבוק, אינסטגרם, לי קוראים חיים מוסמן. לי קוראים שרי חלף. ונתראה. תודה לכם. נתראה בפרק הבא.